עזרא, הבחור עם החבילה הגיע? כן, הוא פה, מחכה לך. תודה, אני בא מיד. أهلا وسهلا، تفضل شوف التوابل الطازجة. شكرا. عندك زعفران؟ طبعا أحسن نوع، تعال شوف. כן, אני רואה אותו, אני מחכה לראות מה בפנים. I have something special for you. Oh, it's beautiful. Thank you. This is wonderful. I'm glad you like it. העסקה יצאה לדרך, אנחנו מבצעים את עסקת החליפין עכשיו. אני עוקב אחריו, הכל בשליטה. They got me, boss. I'm canceling everything. אני רץ! שולף נשק עכשיו! כן, אני בדרך. אני כבר יוצא עכשיו. יזוז בדרך! הגעת בזמן, בוא נחסל אותו. אני נוסע מהר. תחזיק חזק, אני דוחף! אני עולה למעלה עכשיו! העסקה הבאה אמורה להתבצע, פה תהיה מוכן. שוקרן.